אנחנו בשבת שאחרי הבחירות השלישיות. עוד מעט מישהו יתחיל להרכיב ממשלה. בשבת התורה נדרשת לשאלה בין מקורבים לבין מנהל תקין. ואני רוצה להקריא קטע מתוך דבריו של נשיא ארצות הברית השלישי תומאס ג'פרסון. לא ניתן לקיים ממשלה ללא עיקרון ההרתעה ועיקרון המחויבות. אנשים טובים יצייתו לעיקרון האחרון, אך כאלו שאינם טובים, רק לראשון. אם הממשלה שלנו אי פעם תיכשל, זה יקרה כך מתוך חולשה זו. תומאס ג'פרסון בסביבות 1814. אנחנו מקימים עכשיו ממשלה, בדיוק כמו שהקימו מוסדות דת ומלוכה בתקופת המדבר והקמת המשכן. ומה קורה? יש משה רבנו ואחיו אהרון. משה רבנו המנהיג, אהרון אחיו הכהן הגדול, ובניו הם הכהנים, הם מקורבים למשה רבנו. והתורה נדרשת לשאלה איך עם עתודה קטנה, שלא כמו היום במדינת ישראל שיש לנו עתודה גדולה של כישרונות, אבל אז עם עתודה מצומצמת של כוח אדם שיכול באמת להנהיג את העם, איך אנחנו מתמודדים הדבר הזה, להביא את האנשים הכי טובים על אף שהם מקורבים, ומצד שני לוודא שלא ימעלו בקודש, שלא ינצלו את המצב. והתורה שמה למטרה למגר תופעה של מקורבות המובילה לשחיתות. כתוב בתורה, ואתה תדבר עם כל חכמי לב אשר מלהיטיב רוח החוכמה, ועשו את בגדי אהרון. למה צריך לקרוא לאנשים אחרים, ולמה בלשון רבים ועשו? התורה יודעת שאהרון, אחיו של משה, הולך להיות הכהן. אבל היא מפקידה את העבודה, כפי שאומר הרב יוסף בחורשור, בידי שני אנשים ניטרליים, לא מאותו שבט, אנשי מקצוע. ורבי יוסף בחורשור מתאים שאף אחד לא יאמר שיש פה שחיתות, שהם יחליטו באיזה כמות של חומרים להשתמש, שהם יחליטו מה תהיה עלות והיוקרה של הבגדים. ובנוסף לכך, כשממנים את הכהנים כתוב מתוך בני ישראל, משה ימנה אותם. מה, משה לא יודע מי זה האחיינים שלו? בוודאי שכן. אבל גם החיפוש שנובע מתוך בני ישראל נועד פה להגיד יש עתודה, ואם בסוף תחליט למנות מקורבים, בכל זאת זה צריך להיות תהליך שאור השמש יפה לו. מצד אחד לחפש את הטלנט הכי טוב, את העתודה הכי טובה, האנשים הכי מוכשרים, מצד שני לשים מגבלות, לשים תהליכים שיכולים למגר ולהפסיק תופעות גם של נראות השחיתות. ואגב, הדבר הזה בסופו של דבר גם בא לידי ביטוי. המדרש יודע לשים בפי קורח בהתרסתו המשה ועל אהרון בדיוק את המילים האלה. מה בא קורח לומר? משה אתה המנהיג, אהרון הכהן הגדול ובניו הכהנים, ואתם מקבלים מלא מתנות, מלא תרומות. זה בדיוק היה פתח לדבר הזה. כשאנחנו הולכים עכשיו להרכיב ממשלה, לעשות מדיניות, אנחנו חייבים לחפש את האנשים הכי טובים מבפנים ומבחוץ, למלא את המשרות האלה. עם ישראל זקוק למנהיגות הכי מוכשרת שיש. ואם החלטת למנות מקורבים, בין הם פוליטיקאים, בין אנשים מבחוץ, חובה לוודא שהם לא רק עומדים בסטנדרטים, אלא שיש תהליכים וממונים חיצוניים לבקר אותם. התורה יודעת גם לספר שאהרון לבש את המעיל. המעיל הוא פאר היופי, ממש פאר היופי. הוא תכלת דומה לשמיים. והתכלת שדומה לשמיים עשוי לבלבל את אהרון הכהן. ידידי הטוב ארז אשל פעם אמר ששרים מוקפים שומרי ראש עשויים גם להתבלבל. יחשבו שהם באמת מורמים מים. בדיוק כמו שלובש מעיל תכלת עשוי לחשוב ככה. ולכן התורה אומרת שיש פה פעמונים ורימונים, ונשמע קולו בבואי אל הקודש, שידע שהמעיל הזאת נועד לשרת. תפקידו של אהרון הכהן, כמו תפקידם של הכהנים, זה לשרת את עם ישראל. לא לשרת את עצמם,
לא לחשוב שהם מורמים מעם, אלא ממש פשוטו כמשמעו, לשרת. ומסיים תומאס ג'פרסון באמירה ממש קולעת. כל אדם חייב לשרת את ארצו בהתאם לשפע שהטבע והמזל העניקו לו. והייתי מוסיף, מה שאל נתן לו מכישרונותיו, עליו באמת להשתמש בהם לשרת את עם ישראל בנאמנות. שבת שלום.